אתם מאזינים לפודקאסט נראות שקופה, הפודקאסט על צעירות וצעירים במצבי סיכון בישראל. שלום לכם מאזינות ושלום לכם מאזינים, תודה רבה שאתם איתנו בעוד פרק של הפודקאסט נראות שקופה, הפודקאסט שחושף את עולמם המורכב של צעירות וצעירים במצבי סיכון בישראל. לי קוראים יניב בנימיני, בכל פרק אנחנו מציגים כאן אוכלוסייה אחרת, חושפים את האתגרים הייחודיים שלה ואת ההזדמנויות שמחכות לה. מי שמלוות ומלווים אותנו במסע הזה הן נשות המקצוע ואנשי המקצוע, המלוות, המלווים, העובדות והעובדים הסוציאליים, הרכזות והרכזים, האנשים והאנשים שמאחורי הקלעים, אלה שמשנות ומשנים חיים מדי יום. כפי שאתם יודעים, בכל פרק אנחנו מציינים שבישראל קיימות עשרות עמותות שמטרתן להעניק לצעירות ולצעירים שבמצבי סיכון את כל הכלים להצלחה וללוות אותן ואותם במסע החיים. עמותות אלה כאמור חברו יחד לפורום נראות, פורום מגוון ורחב שמטרתו לייצר שינוי חברתי, קידום שיח, מודעות, שיתופי פעולה ומענה בשטח. והיום בפרק הזה זרקור על צעירות וצעירים מקהילת הלהט"ב. אני רוצה לומר שלום לדינה שלו, מנכ"לית עמותת לדעת לבחור נכון, ולשירן בכלר לוי, מנהלת דירות מעבר לצעירות וצעירים מקהילת הלהט"ב, עמותת אותות. שלום לכן. היי, שלום. אני רוצה להתחיל איתך שירן, אנחנו מדברים על צעירות וצעירים להט"בים. אז קודם כל אני אשמח לשמוע מאיפה הם מגיעים, והאם הם נחשבים בהכרח צעירות וצעירים בסיכון? קודם כל זו שעה מעולה. צעירים וצעירות להט"בים, קודם כל להגיד להט"בים, אז אני רגע אגיד מה זה להט"בים, בהנחה שנעשה רגע איזה אישור קו, שזה ראשי תיבות של לסביות, הומואים, טרנסים, ביסקסואלים, והיום הרבה פעמים הפנייה אומרת להטבק, והקוף בעצם מתייחס לקווירים, שבעצם קווירים זה כל מי שהוא לא הטרוסקסואל סיסג'נדר, כלומר לעוד כל מיני מגוון זהויות שקיימות בתוך הקהילה הלהט"בית, שלא נכללות בדברים שאמרתי קודם. זה ככה קצת להגיד מה זה צעירים להט"בים. מאיפה הם מגיעים? הם מגיעים מכל דת, מכל מגזר, מכל חלקי הארץ, מבתים דתיים, מבתים חילוניים, מבתים מוסלמים, נוצרים ויהודים. באמת באמת אין שום אזור בארץ או שייכות ספציפית, זה באמת בכל מקום חלק מכל קהילה ומכל מגזר ומכל דת. אחת הסיבות שאני חושבת שצריך, אפרופו השאלה שלך על סיכון, להט"ב זה לא סיכון. כלומר, זה שאתה להט"ב, זה לא אומר שאתה בסיכון. זה לא שווה. וצריך לשים את זה קודם כל על השולחן. כי זה לא גורם סיכון. זה שאני אישה לסבית, זה לא אומר, זה לא שם אותי מיידית כגורם סיכון, ממש לא. מה שכן שם אותי בגורם סיכון, זה התגובה של הסביבה, הקרובה שלי, של המשפחה שלי, של החברים שלי, של הבית ספר שלי, של המקום עבודה שלי, ושל החברה כולה, כלפי הזהות שלי, וכלפי השייכות שלי לתוך הקהילה. הדבר הזה יכול לשים אותי מאוד בסיכון, כי אם שם אני אחווה, וזה מה שהרבה חווים, דחייה, ואני אחווה בריונות, ואני אחווה השפלה, ואני אחווה נידוי, ואני אחווה את זה שאני צריכה להסתיר כל החיים, אני בסודי סודות, אני כל הזמן אני איזשהו סוד, שאני לוקחת אותו על הגב, ואני כל הזמן מסתירה אותו, אז בעצם כל הדברים האלו יהפכו לגורמי סיכון. לגורמי סיכון לדיכאון, לחרדה, לאובדנות, לפגיעות וכן הלאה, כל הדברים האלו יהפכו לגורם סיכון. לא העובדה שאני להט"בית, אלא העובדה שהסביבה, החברה, הדת, המדינה, כל מה שעוטף אותי, לא יודע לקבל את זה, כמשהו שהוא non-issue, כמשהו שהוא מהשורה, כמשהו שהוא בסדר גמור, ושם מתחילות הבעיות בעצם להתגולגל. דינה, את גם רואה את הסביבה שלנו, לצורך העניין, מול הלהט"ב כגורם סיכון? כן, אני קודם כל מסכימה ב100% עם שירן. אני חושבת שהסיכון קורה באינטראקציה, כמו שהיא אמרה. אין ספק שאנחנו יודעות שלרוב ככל שנגיד מגיעים מאוכלוסייה יותר מסורתית או יותר שמרנית, כך יש סיכוי יותר גבוה. קודם כל אני אגיד להסתרה. זה מתחיל בהסתרה. כי הרבה פעמים בסוף כן יצאו מהארון, ספרו למשפחות ולא בהכרח הסתכלו בנידוי
אבל הפחד, ההסתרה שמובילה לזה התחלה, והסוד הזה שהולך ומתגלגל איתם, הוא הרבה פעמים לפני עצמו מתחיל את הסיכון, אבל כן אנחנו רואים שככל שהחברה יותר שמרנית, ככה יותר מפחדים לספר, וגם כן הרבה פעמים התגובות הן יותר קיצוניות, וממש טאבו, בהרבה מהחברות המסורתיות שאנחנו פוגשות, ולכן זה בהחלט יכול להיות משהו שגם מסכן אותם ברמה האישית, אם מישהו יגלה, אבל גם מוביל להתנהגויות שלהם, כדי לחסות על זה, ששמות אותם בסיכון. אם זה בקיצון להגיע אפילו למצבים של דרות רחוב וזנות ודברים כאלה, זה ממש ממש בקצה. בקצה רצף, אבל הדברים קורים גם לפני. זאת אומרת, אם זה לחפש קשר במקומות פחות בטוחים, אם זה באמת להסתובב עד שעות מאוחרות, באמת כל מיני התנהגויות כאלה שאנחנו יכולים לראות, שבעצם החוסר עורף משפחתי הזה מוביל אותם להתנהגויות של הישרדות, שהרבה פעמים יכולות להבות להן סיכון. וזה באמת בקצה הדבר, אני חושבת. זה שגם כמו החברות שלי שעובדות בארגונים שמסייעים, זה בדיוק איפה שאנחנו הרבה נפגוש אותם. כן. בנקודות האלה, זה ממש, אבל אני ממש חשוב לי גם לומר זה. ובהכרח לא חייב להיות גורם סיכון, ואני גם אומר, ההשתייכות אנחנו קוראות לזה קהילה. בסוף מדובר פה בזהות. לא כולם גם משתייכים לקהילות מסוימות, לא כולם מגדירים את עצמם ככאלה, כאילו כמרכיב מרכזי בזהות שלהם, זה חלק מהזהות, כמו הרבה דברים אחרים, הם הרבה יותר מלהט"בים, להטבקים, יש להם את כל שאר התכונות שלהם והעולם שלהם, כמו כולנו, אבל באמת, בגלל הסיפור התרבותי והחברתי, פה סביב הסיפור הזה של זהות מינית וזהות מגדרית, זה הופך להיות חזות הכל, זה הופך להיות דבר שנורא מעסיק אותם, ואת הסביבה שלהם, זה הרבה פעמים גם יכול להוביל לסיכון של זה. אז דיברת באמת גם על ההסתרה, שאני מניח שזה נטבח בלתי נפרד מגיבוש הזהות שלהם. את יכולה קצת לפרט על התהליך שהם עוברים? כל אחד שונה, וכל אחת שונה. אין פה תהליך קבוע, אין כאן משהו שהוא כאילו, וזה גם אני אגיד שאני חושבת שאפשר לראות גם שינוי בדורות. אני חושבת שהדור, נגיד הדור שלנו, כן, עבר את זה מאוד אחרת, אני חושבת שהחבר'ה הצעירים יותר היום, זה נראה אחרת לגמרי, יש הרבה יותר ייצוג של זהות מינית ומגדרית במדיות, יש הרבה יותר אפשרות להזדהות עם אנשים שונים, ויותר מרחבים שבהם אפשר לפתוח את זה, נגיד את זה כבר, זה לא אומר שזה יותר קל בהכרח, זה אומר שזה אולי קצת יותר נגיש, אבל זה ממש משתנה, זאת אומרת, יהיו חבר'ה שיספרו שמהיום שהם זוכרים את עצמם, זה ברור להם שהם טרנסים, טרנסיות, הומואים, לסביות, כל המנעד הזה, שגם אני אומר, אנחנו בדור שזה לא כל כך בינארי הסיפור הזה, יש המון זהויות בדרך, ויש כאלה שזה משהו שמתפתח אצלם, זה שזה חלק מאיזשהו תהליך של גילוי והתבגרות, בנקודת מבט שלנו כנשות מקצוע, הסיפור הוא אנחנו הרבה מחפשים את הבינארי, אנחנו מחפשים את ההגדרות, אנחנו מחפשים לשים תוויות על דברים, להבין מה קרה ואיפה קרה, ואני חושבת שאחד הדברים הראשונים להתבונן עליו, שזה, התהליך הזה הוא תהליך מתמשך, הרבה פעמים, וגם ככזה אנחנו יכולים לפגוש אותם בנקודות שונות בשלב הזה של הבירור זהות שלהם, ובעיקר להיות שם איתם בתוך הדבר הזה, אבל זה באמת כל כך משתנה בין אחד לשנייה, אין איזה תסריט קבוע, ואז באמת טוב, אולי נדבר עוד מעט על איך פונים לזה, אבל הסיפור הוא באמת, כל אחד והסיפור שלה או שלו, סביב זה. שירן, איך את רואה באמת את תהליך הגיבוש של הזהות המינית עבור אותן צעירות ואותן צעירים? קודם כל, אני מאוד מסכימה עם מה שדינה אמרה פה עכשיו. כל אדם הוא אינדיבידואל והוא ייחודי, יש לו את התהליך שלו, וכל אדם גם חי בסביבה מסוימת, שהיא גם מאוד משפיעה על התהליך שלו, בסופו של דבר. גם אם התהליך הפנימי הוא יהיה דומה בין אחד לשני, אבל אחד יגור לצורך העניין בירושלים, ואחד יגור בחברון, ואחד יגור בתל אביב, יהיו להם משפחות שונות, בסביבה אחרת, בבית ספר אחר, במורים אחרים, ויהיו חשופים למודלים שדינה קצת דיברה עליהם, שעכשיו המודלים קיימים, להסתכל קצת בתקשורת ובתיאטרון ובתרבות ובכל מיני מקומות, ויש מודלים של הקהילה שנמצאים בפרונט, אבל הם יהיו חשופים אליהם ברמה מאוד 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 שונה, וכל הדברים האלו ביחד ייצרו תהליך. אני כן אגיד שחלק מהתהליך הזה תמיד, ודינה קצת נגע בזה, תמיד יש איזשהו שלב של הסתרה ושל סודיות, כי אתה תמיד באיזשהו שלב מבין שהרוב סביבך הם משהו אחד, ואתה משהו אחר. ותמיד שיש הבנה כזאת, זה גורם לאיזושהי התקבצות, ולאיזושהי הסתרה
והרבה פעמים זה גורם גם להפנים איזושהי שנאה עצמית, ומחשבות של למה זה דווקא לי, ואולי היה יכול להיות אחרת, ואולי אפשר לתקן אותי, אולי צריך לתקן אותי. זה מאוד מאוד מעקם את הדבר הזה, אתה באמת מבין שמשהו קורה בחברה מסביב באופן די נפלט, ואתה לא דומה לאדם שאתה רואה סביבך. אז זה גם חלק, אני חושבת שכמעט כל ככה אדם ששייך לקהילה עבר. חלק עברו את זה לתקופת זמן קצרה, וחלק זה התמודדות של כל החיים, של כל החיים. ציינתם את המילה משפחה. איפה המקום של המשפחה בחיים של אותן צעירות ואותם צעירים? קודם כל, הדירות שאני מנהלת מוגדרות לצעירים חסרי עורף משפחתי. קודם כל אני שמה את זה על השולחן. העמותה בכלל מחזיקה איזשהו רצף טיפולי להט"בי, החל מנערים, קורות גג, הוסטלים, בעצם כל הדברים האלו הם איזשהם, אני לא אגיד תחלופה של משפחה, כי אני באמת חושבת שאין תחלופה למשפחה. משפחה זה משפחה. בין אם היא נעדרת, בין אם היא נוכחת ופוגעת, ובין אם היא נוכחת ותומכת, משפחה זה משפחה. ולכן גם הצעירים שלי שבכותרת הם נעדרי עורף משפחתי, והם מגיעים לדירה וגם למסגרות הקודמות שלנו, להוסטלים, לקורות גג, כי אין להם עורף משפחתי, והם מגיל מאוד צעיר, הם מוצאים את עצמם ברחוב, מוצאים את עצמם אצל חברים, מוצאים את עצמם שורדים, בגילאים שאין סיכוי שילד בן 14-15 צריך לעשות את כל הדברים האלו לבד, והם מוצאים את עצמם לבד מאוד מאוד מהר, ואז הם נעזרים בכל המסגרות שמוצאות להם, מי שיש לו מספיק כוח להיעזר בכל המסגרות שמוצאות להם, ובכותרת הם נעדרי עורף משפחתי, אבל בפרקטיקה המשפחה היא חיה וקיימת והיא נוכחת כל הזמן, וזה משהו שחשוב לי להגיד, כי הדיאלוג עם המשפחה הוא קיים כל הזמן, לפעמים הוא באמת קיים, המסגרת פונה למשפחה, מנסה לעניין אותם בטיפול משותף, מנסה לשוחח איתם, להסביר להם קצת על הזהות הלהט"בית, להסביר את העובדה שזה לא בחירה, להסביר את מה שנקרא להקציל את הצחייה ולהגדיל את ההבנה ואת הקבלה, ובפעמים אחרות, כמו בדירות שהם כבר גדולים יותר והמשפחה לא נוכחת, אז הדיאלוג עם המשפחה הוא כל הזמן, פשוט הוא דיאלוג פלילי, הוא דיאלוג מולי בתוך השיחות ליווי, והוא דיאלוג בתוך טיפול רגשי. כל הזמן יש דיאלוג. גם אם לא דיברתי עם אבא שלי עכשיו, 5 שנים, והוא לא בחיים שלי, ואני שורד לבד, אני כל הזמן בבפנים שלי מדבר עם אבא שלי. אני כל הזמן בבפנים שלי אומר, אתה מסוגל לקבל אותי? אתה מסוגל לאהוב אותי כמו שאני? אני כועס עליו, על זה שהוא לא היה מסוגל, על זה שהוא זרק אותי החוצה. כל הזמן המשפחה היא אישה, היא חלק. כן. דינה, כמנכ"לית עמותת לדעת לבחור נכון, אני מניח שיש לך ראייה מלמעלה על ההשתלבות שלהם בחברה, של אותן צעירות ואותן צעירים. איך את רואה את היחס שהם מקבלים מהחברה, מהמדינה, ובאיזשהו מקום גם איך הם משתלבים שם? זאת אומרת, אני מניח שנתקלים בלא מעט אתגרים. כן, אז אני אגיד גם שנייה מילה, אנחנו בעצם עמותת לדעת, אנחנו עוסקות במיניות בריאה באופן כללי, זאת אומרת, אנחנו לא מתמחות ספציפית רק באוכלוסיית להט"ב, אבל בעצם זה נותן לנו גם איזושהי תמונה רחבה באופן כללי על כל התחום הזה, ואני אגיד שאנחנו הרבה פעמים פגשות את זה, גם אנחנו עושות סדנאות של חינוך מיני בבתי ספר, וזה חלק בנוי בתוך התוכן שלנו, זה גם שיח על זהות, גיבוש זהות מינית ומגדרית, ונגיד גם בעבודה שלנו עם הורים, ועם אנשי חינוך זה נושא שעולה הרבה מאוד ומאוד מאוד מעסיק אותם, אז נגיד, קודם כל זאת נקודת המוצא, ואז אפשר לראות גם איפה זה משתלשל. אז אני אומר גם מילה, גם על מה שירה נורא קודם על משפחה, שהמשפחה זה קודם כל משם הכל מתחיל באמת, וזה יכול להיות גם מרכיב של חוסן, וגם מרכיב של טראומה, וזה מאוד מאוד תלוי איך התגובה הראשונית, איך תחושת היכולת לבוא ולספר, וזה דומה מאוד לעוד תחומים בחיים. זאת אומרת, גם כשאני מדברת על התנהגות מינית באופן כללי, אי היכולת של ילדים לדבר עם ההורים שלהם על הנושאים האלה, בהכרח יהיה מרכיב של היכולת שלהם להתמודד עם דברים בהמשך, וזה ממש, זאת אומרת, כאילו איך שהמשפחה הגרעינית תקבל, תתייחס, תתמודד עם הדבר הזה, יכול מאוד מאוד להשפיע על אותה יכולת והחוסן של הצעיר או הצעירה, אחר כך להתמודד עם מה שקורה בחוץ, כי אם יש איזשהו עוגן של בית חזק, מקבל, אוהב, זה נותן להם יכולת, מוסיף להם, זה לא אומר שמי שאין לו זה לא יכול, אבל הוא מתחיל בנקודה פחות מוצלחת, זאת אומרת, מי שיש לו בית שתומך בו, אז יהיה להם יותר כלים אחר כך להתמודד עם העולם שבחוץ.
זה נכון כמובן לעוד דברים בחיים, זה לא שונה מהבחינה הזאת. וזה מחבר אותנו באמת לשאלה הבאה של השתלבות שלהם בחברה, ואיפה באמת היחס של החברה והמדינה בא לידי. ממש. ממש, ממש, ואני אגיד שאני רואה את זה, רואים את זה כבר בבית הספר, זאת אומרת, אנחנו עדיין חיים במציאות שבה הומו זאת הכללה. מה מפנים ילד ששומע במסדרונות שצוחקים עליך שאתה הומו? מה הוא מפנים על זה, מהדבר הזה? זה דברים שאנחנו סוחבים איתנו אחר כך בהמשך, וזה משהו שאנחנו רואים במרחבים הכלליים, ואיך שבבית מדברים על זה, ואיך שבבית ספר, והאם בכלל יש לזה מקום, והאם נותנים לזה, זאת אומרת, שם זה מתחיל, וכמובן שאחר כך זה משתלשל לעוד מקומות. כמה זה משפיע אחר כך בחברה, שוב, מאוד תלוי מאיזה חברה מגיעים, ולאיזה חברה משתלבים, וגם מאוד תלוי בצעיר או בצעירה עצמם. זאת אומרת, לדוגמה, איך הם נראים, איך הם מציגים את עצמם כלפי חוץ. זאת אומרת, יש פה, האם אני זרקו פה מושגים, סיסג'נדרים, זאת אומרת, האם אני טרנסית או הומו או לסבית. זה משנה, זה משפיע באיך שהחברה תופסת אותנו. אנחנו חברה שכבר, בטח לפחות בחברה הכללית, הרבה יותר סבלניים לנטייה מינית, זאת אומרת, למשיכה מינית, אבל הרבה פחות סבלניים לזהות מינית מגדרית שהיא שונה מהמיינסטרים. וזה מאוד, זה גם משפיע. זאת אומרת, שהיום אנחנו כן חיות במציאות שבסך הכל, שוב, אני לא מדברת רגע על החברה מאוד מאוד מסורתית, ולצערי גם מי שגדל בחברה מסורתית, אם זה חבר'ה שבאים מהרקע חרדי, או חבר'ה מוסלמים שאנחנו פוגשות, רובם לא יישארו בחברת המוצא שלהם. זאת אומרת, חלק מהיציאה מהארון, נלווית ביציאה מאותה, מקהילת המוצא שלהם, אנחנו עוד לא במצב שבו אנשים דתיים, שוב, בחברה דתי-לאומית אנחנו רואות את זה קצת יותר עכשיו, זה יותר מקבלת, אבל בסך הכל המשמעות היא לעזוב את השבט. ואז בחברה הכללית, בסוף, אם את בסך הכל נראים, תואמים למגדר שלכם, וזה לא איזה משהו שהוא סופר בחוץ, רוב החברה לא תתעסק בזה, זה לא יטריד אותם יותר מדי מבחינת תעסוקה, מבחינת השתלבות בחברה. שוב, ככל שהנראות שלי פחות מיינסטרימית, ככה יותר קשה לקבל אותי ברוב המקומות, ואז כמובן שזה משתנה. אבל אני חושבת שעצם הצורך לצאת מהשבט, מהקהילה המקורית שלי, היא לכשעצמה קשה מאוד. זאת אומרת, אני רציתי להיות מורה בבית ספר שלמדתי בו כי אהבתי, הרצתי אותם, אין לי מקום שם. בהרבה מהמקומות כאישה להט"בית. מקווה שזה עושה קצת סדר, אני חושבת שזה כן משהו שאפשר לומר אותו גם יותר היום בביטחון, זה לא תמיד היה ככה. אבל כן, ושוב, הכל מתקשר, זה לצערי אפשר לנתק את זה מתחילת הדרך. ככל שהחוויות הטראומטיות מצטברות, וזה מצטבר, וזה הרבה פעמים לא גורם לחוסן, זה גורם ליותר קושי, ככל שדבר כזה מתקדם, ככה יותר קשה להשתלב בחברה. ואז אנחנו מוסיפים לזה עוד קומות של וגם שירן אמרה קודם, גורמי סיכון לדיכאון, לחרדה חברתית, לכל מיני, אחר כך סוגיות אחרות, שהן גורמות לקושי להשתלם בחברה, ונגרמות כתוצאה מאיך שהתקבלתי. זאת אומרת, הנטייה המינית היא לא בעיה נפשית, כבר הוציאו את זה, זה היה פעם נחשב ב-DSM כהפרעה נפשית, זה לא הסיפור, אבל הקומות שנלוות על זה בגלל הקושי, יכולות לגרום אחר כך לקושי בהשתלבות בחברה, ואנחנו גם צריכים לזהות מה גורם, ולמה לייחס את זה. לגמרי, לגמרי. שירן, מהמקום שלך, גם כבעלת תפקיד בעמותת אותו, וגם מהמקום האישי שלך, איך את רואה את תהליך ההשתלבות של צעירות וצעירים להט"בים בחברה, ובאמת, מה האתגרים הייחודיים שלהם שאת רואה, כמו למשל דיור, השכלה, דברים מעבר? אני חושבת שחלק מהעובדה שהעמותה שאותות הייתה צריכה בכלל לייצר מענה, שהוא מגיל 12 עד גיל 26 הוא מענה להט"בי, זה כבר אומר משהו. כלומר, אתה לכאורה תגיד, אוקיי, יש פה צעיר, הוא חסר עורף משפחתי, הוא באיזשהו מצב, ילך לדירת מעבר. למה דירת מעבר היא דירת מעבר להט"בית? למה קורת גג היא קורת גג להט"בית? הרי יש גם קורת גג רגילה, אוקיי? אז למה קורת גג היא להט"בית? גם היא מאופיינת בצורה הזאת, וכנ"ל הדירות וההוסטלים וכל הרצף הטיפולי הלהט"בי שנוצר. ואני חושבת שזה באמת ככה מתכתב ממה שדינה אמרה פה, שיש גם הצורך בלייצר מקומות שהם מאוד בטוחים, כמענה לחוסר ביטחון ולטראומות ולדברים הקשים שקרו קודם לכן. כלומר, היה הרבה חוסר קבלה, היה הרבה דחייה, היו הרבה קשיים,
ואז יש צורך לייצר דירה, שבדירה המחנה המשותף הגדול, הוא שכולם חלק מקהילת הלהט"ב. ולכן אם אני באה לפה, אני בהכרח יודע שאני יכול להיות מי שאני. אני גם יכול להיות מוחצן, אני יכול להתלבש איך שבא לי, אני יכול להסתרק איך שבא לי ולעשות את תספורות שבא לי, אני יכול לדבר באופן ככה גלוי ופתוח על החלקים האלו בזהות שלי, וזה מרגיש מאוד בטוח ומוגן, ואפשר לבנות בתוך זה איזו סביבה ונקודה קטנה בעולם שהיא נקודה מקבלת, שהיא נקודה ככה מאוד בטוחה לחיים, מה שהרבה פעמים לא חוו קודם לכן את המקומות האלה. ולכן האפיון הלהט"בי הוא חשוב, והסיבה השנייה והייחודית היא שבאמת יש אתגרים ייחודיים שקשורים גם לנראות, אבל גם לדברים אחרים, כלומר חבר'ה להט"בים לא יכולים להתחתן במדינה, אוקיי? לצורך העניין. זה משהו שהוא עדיין לא קיים. כל מה שקשור לזכויות ההורות שלהם, הם לא אותו דבר. מעסיקים שבעצם מקבלים מישהו ושואלים אותו ברעיון עבודה, יש לך בת זוג? איך הבת זוג שלך תומכת בזה? עכשיו, מה אני עושה באותו רגע? אני אומר שאין לי בת זוג, אני אומר שיש לי בן זוג, אני אומר שום דבר, אני מסתבך, אני מגמגם, המעסיק מבין שקורה לי איזה משהו משונה שם, ואומר, רגע, מה קורה פה? אני לא בטוח שאני רוצה להעסיק אותו. הצורך הזה לצאת מהארון, כל פעם מחדש, מול כל מעסיק, וברעיונות, ומול הקולגות בעבודה, ובאוניברסיטה, ומול כל מורה ומורה ומרצה, זה אתגר ייחודי, קשוח מאוד, ככל שאתה מתרגל אותו הוא נהפך להיות קל יותר באיזשהו מובן, אבל הוא עדיין מאוד מאוד מאתגר. ובמובן הזה אני כן רוצה להוסיף רגע כוכבית לדברים, לככה צעירים שבדירה, הדירות, יש בהם גם צעירים לצורך העניין ערבים ישראלים, ויש בהם גם צעירים פלסטינים חסרי מעמד, שנמצאים פה באישורים מיוחדים, כי הם בסכנת חיים בתוך תחומי הרשות, בגלל הנטייה המינית שלהם, ובגלל הזהות המינית שלהם, ולצידן כמובן יש יהודים מבתים דתיים, ויש יהודים מבתים חילונים, ויש מגוון מאוד גדול. במובן הזה, אפרופו מאפיינים ייחודיים, בחור פלסטיני חסר מעמד, מבין שפה הוא יכול להיות גיי, אם הוא בתל אביב הוא יכול להיות גיי, הוא יכול להתלבש כמו שהוא רוצה, הוא יכול לחפש בן זוג, הוא יכול ללכת למועדונים של גיי, ומצד שני הוא מבין מהר מאוד שהפלסטיניות שלו היא משהו מאוד מאוד בעייתי, שיגרור כל מיני תגובות ודחייה וכן הלאה, ואז הוא נמצא פה באיזשהו קונפליקט עוד אפילו עוד יותר מסובך, כי חלקים מסוימים בזהות שלו לא יכולים להתקבל בבית שהוא גדל פה ובמקום שהוא היה בו, וחלקים אחרים בזהות שלו לא יכולים להתקבל פה. ואיך את רואה את ההתייחסות של המדינה למשל? דינה, מה את חושבת על זה באמת? אנחנו קוראות לזה הצטלבות מקומי שוליים שלהם, זאת אומרת, זה הנקודות שבו, אני כל פעם להוסיף לזה קומות של אתגרים וסיכון. אני יכולה להגיד שאנחנו עובדות גם בקהילה הפלסטינית, אנחנו פה ירושלמיות, ויש לנו בעצם תוכניות שפועלות גם במערב העיר וגם במזרח העיר, וזה נושא שהוא הטאבו של הטאבו. זאת אומרת, יותר משקשה לנו לדבר על יחסי מין ואמצעי מניעה, על להט"ב זה פשוט כאילו אסור לנו לדבר על זה בכיתות. זה ממש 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 עדיין הנושא הכי רגיש, הכי מושתק, ובאמת הכי קשה. אז אני רוצה באמת, בגלל שאמרת את זה, שזה מושתק וקשה, עד כמה, וסליחה שכתבתי לך, אבל עד כמה באמת יש את החשיבות של התמיכה והליווי בחיים שלהם, בגלל שאמרת עכשיו את המשפט של הקושי שמתמודדים איתו, עד כמה באמת החשיבות של התמיכה הזו היא מאוד קריטית. הכי חשובה. כי הרבה פעמים, קודם כל אני אגיד שמי שנמצא בסיטואציה הזאת, הרדארים שלהם בטורבו. זאת אומרת, הם מחפשים את המקום, ממש ממש מחפשים את הסימנים שאנחנו נשדר להם, איפה הם יכולים לגשת, איפה הם יכולים לדבר, זה ממש משהו שהם באיזה התכווננות אליו מאוד מאוד, והם כל הזמן בוחנים את הסביבה. ולומדים, כי הם נחוו הרבה פעמים גם במחת, אם היא בטוח לדבר, אם היא לא בטוח לדבר, ולכן כל כך חשוב לשדר להם, מי מאיתנו ששם ורוצה לעזור, בכל מיני דרכים, לפעמים יצירתיות יותר, לפעמים ישירות, לאיך אני כתובת, אפשר לבוא לדבר איתי, אפשר לקבל תמיכה.
עכשיו אני אגיד שזה גם נורא נורא חשוב, כי הם בצדק המאוד חשדנים, מאוד מפחדים לתת אמון, ואני אומרת את זה כאילו בהכללות, אבל בסך הכל אני חושבת שאפשר לומר שזה ברוב המקרים זה המצב, ולפעמים אנחנו יכולים איזושהי נקודה בזמן, שזה הפעם הראשונה, אולי היחידה שהם מקבלים איזושהי צמיחה סביב הנושא הזה, באיזושהי אמירה של את יכולה להיות מי שאת רוצה, את יכולה להיות מי שאת מולי, אתה יכול להביא את עצמך כמו שאתה, אנחנו פה כדי לתמוך, אנחנו פה כדי להכווין. אני אגיד נקודה על זה גם, בתור ארגון שלא בהכרח נותן טיפול או תמיכה לחבר'ה להט"בים, אנחנו כן מכוונות, זאת אומרת, אנחנו נעשה את הגישור, אנחנו נעשה את החיבור לארגונים שכן, לפעמים יותר קל להם לפנות אלינו דווקא, כי אנחנו לא ארגון להט"בי, זה לא ישר שם עליהם את התווית הזאת, הם יכולים קצת שנייה לחפש ולברר אצלנו, ואז אנחנו נפנה אותם הלאה, אבל ההכוונה והחיבור, ואת זה אני אומרת לכל מי שפוגש אותם לאורך הדרך, הוא כל כך חשוב, כי הם יכולים ליפול למקומות מסוכנים, זאת אומרת, כי הם מחפשים את המוצא, הם מחפשים את התמיכה, הם מחפשים מקום להרגיש שייכים, ואז אנחנו נראה חבר'ה נורא נורא צעירים, עם חבר'ה מאוד מבוגרים, עם גברים מבוגרים, שנותנים להם חסות, שמנצלים אותם. או שהם מוצאים את עצמם במרחב שהם חשבו שהוא בטוח, אבל בעצם הם נפלו לאיזושהי מלכודת, ונפגעים. אז באמת פה החשיבות, אמרת, של הליווי והתמיכה, אז תמיד זה חשוב, תמיד חשוב לנרמל, תמיד חשוב לתמוך, וזה לא משנה, אמרנו, זה אתגר לכל מי שמגיע מכל מקום באוכלוסייה, בגלל המציאות שאנחנו עוד חיות בה, אבל ככל שהצעירים והצעירות מגיעים מחברה שהיא יותר שמרנית וסגורה, ככל שחוויית החיים הראשונית שלהם היא חוויה של הסתרה ופחד, ככה עוד יותר חשוב לעזור לכוון אותם ולתת להם תמיכה מפורשת, כדי שהם לא ייפלו באותם מקומות מסוכנים. ואני חושבת שזה קריטי, ואולי נדבר עוד מעט על טכניקות של איך לעשות את זה, אבל זה אפילו לא מצריך המון מאיתנו כאנשי מקצוע, יש פשוט לאותת להם את הדבר הזה, במסגרת של מה שאנחנו יכולים. זאת אומרת, גם אני כארגון, אני צריכה לדעת איך לבוא ולעשות את זה, בוא נגיד במזרח ירושלים, בצורה מאוד מעודנת. כי אם אני אבוא עכשיו בצורה מפורשת ואני אגיד את זה בכיתות, או שאני אגיד את זה מול בתי הספר, הם לא יזמינו אותי לשם יותר, ואז פספסתי פה המון ילדים שאני פוגשת לאורך השנה, אז אני צריכה לשלם את המחירים של לדבר על זה בצורה פחות ישירה, לזהות את אותו ילד בכיתה ולגשת אליו אחרי, לאותת להם, שוב, בכל הדרכים העדינות האלה, כדי שמי שצריך ידע אחר כך לפנות אליי, בלי לשלם את המחיר של לשרוף את עצמי עכשיו בשדה. אז נגיד, זה נגיד מאוד מאוד מורכב לארגונים שממש פועלים בשטח, לעומת הארגונים הפרטניים שהצעירים כבר מגיעים אליהם מרצונם, ביוזמתם, ויש שם יותר מרחב לעבוד איתם. בשלב האיתור זה נורא נורא חשוב לפגוש אותם איפה שהם נמצאים, עם כל המגבלות, ולזהות איך אנחנו יכולים לבסט ולתמוך ולהכווין אותם למקומות שהכי יעזרו להם. כן, שירן, גם את רואה חשיבות מאוד גדולה במקום של העמותות, בחיים של אותן צעירות ואותם צעירים, בתמיכה, בליווי, בהכוונה, קדימה? כן, מאוד, מאוד. אני חושבת שהתמיכה הזאת ניתנת המון. אני רואה את זה ממש פה, עם הצעירים והצעירות בדירות, אני ממש רואה את זה. קודם כל שיש מקום בטוח לחיות בו ולישון בו ולהיות בו בלי שאני. אחר כך שיש מקום שאני יכול רגע לאבד את הדברים שקרו לי בחיים לאט לאט בקצב שמתאים לי, אבל שיש מקום שיכולים להיווצר ביחסי אמון וביטחון וקבלה, ושיש בו, ושאין בו שיפוטיות כלפיי וכלפי הזהות המינית שלי, וגם לא כלפי הדברים שעברתי לאורך השנים, ולא כלפי הטראומות שחוויתי, ושאני יודע שהבן אדם מולי, באופן זה לוקח זמן לבנות את זה. זה לא שהם רואים אותי ואומרים, אוקיי, עכשיו פה יש אמון וביטחון ואין שיפוטיות. זה לוקח זמן לבנות את זה שבוע אחרי שבוע, וצריך להוכיח את עצמנו בתוך התהליך הזה, וצריך להסכים גם להקשיב לדברים מאוד מאוד קשים, וצריך להסכים גם להיות במקומות של שנאה עצמית ושל הקושי אני שלי לקבל את עצמי, ובתוך כל זה כשהדברים נבנים ומתקרבים, אז אפשר, הצעיר יכול להביא ולאבד כל מיני טראומות ולבנות רגע את הסיפור חיים שלו חדש, לתמלל אותו מחדש, וזה משהו מאוד מאוד חזק. לצד זה שאני אגיד שבאמת הליווי נותן גם עזרה במצות זכויות מול המדינה, שזה דבר שהוא תמיד קשה לעשות. זה לא זכויות שהן קיימות, אבל הן לא נגישות, וצריך להנגיש אותן, וצריך לעזור,
וזה זכויות מאוד חשובות, שקשורות לדיור, שקשורות לתעסוקה ושקשורות ללימודים, וזה חלק מהעבודה המאוד חשובה בדירות, להנגיש להם את הזכויות וללוות אותם בתוך זה, ולבנות להם מעגלי תמיכה בקהילה. כלומר, להגיד, יש דבר כזה גם משפחה מבחירה. ואם כרגע המשפחה שלך היא לא יכולה לקבל אותך כמו שאתה, במורכב לה וקשה לה, אז אפשר, ויש דבר כזה גם משפחה מבחירה, ואפשר למצוא אותה במרכז הגאה, ואפשר למצוא אותה באגודה, ואפשר למצוא אותה באיגי, ואפשר למצוא אותה בהמון ארגונים וקבוצות וכן הלאה, שאנחנו מפנים ומחברים, כדי שילכו איתך לאורך הדרך. אז אני מניח שיש להם לא מעט יכולות לאותן צעירות ואותן צעירים מן הסתם, שהם כל המסע הזה שהם עוברים בחיים שלהם. את יכולה קצת לשתף את המאזינות ואת המאזינים בחוזק הזה שלהם, אפילו לתת אולי דוגמאות? קודם כל, אני באמת אגיד שהם צעירים וצעירות מופלאים, כאילו אמרת מאוד נכון, הם חזקים. עכשיו, הם עם משק מאוד גדול ועם כאבים ועם דברים שהם נושאים איתם, ומצד שני באמת עם יכולות מופלאות ועם חוסן ועם מטרה. הרבה פעמים הם רוצים להוכיח לעצמם ולהוכיח לאחרים בחיים שלהם שהם מסוגלים, ושהם יכולים להגשים את החלומות שלהם, ושהם יכולים לעבוד בעבודה שהם נורא רצו, ללמוד את הלימודים שהם תמיד חלמו עליהם, או להשיג את הזוגיות שלהם, את האהבה שלהם, לבנות בית עם בן זוג או עם בת זוג אוהבת, ולהביא ילדים לעולם וכן הלאה. במובן הזה הם פשוט באמת אותי הם מדהימים כל פעם מחדש. אני יכולה לתת לך דוגמה של בעדינות, כן, אבל כדי לא לחשוף פרטים ולשמור על הפרטיות שלהם, אבל באמת לאחד הצעירים שלי שהגיע במצב רגשי מאוד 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 קשה, עם חרדות, עם קושי לישון בלילה, עם מחשבות נורא קשות לגבי עצמו, מנותק לחלוטין מההורים שלו, אפילו מאוים מהם בהרבה רמות, ותוך כדי זה שהוא מספר לי את הדברים האלו בהתחלה, הוא גם אומר, אני חולם להיות זה, ואני מוכשר נורא בזה, ואת יודעת, אני אלמד, אני הולך ללמוד, אני כרגע לא פנוי לזה, אבל אני הולך ללמוד, שתדעי שאני הולך ללמוד, זה לא יעצור רק פה, אני מוכן להתחיל בעבודה הזאת, כי אני יודע שעכשיו אני רוצה פחות טוב, אבל אני תכף גם יעבור לעבודה אחרת שהיא תהיה יותר טובה בשבילי, ואני ארוויח יותר כסף. כלומר, יש שם איזה משהו, איזה כוחות על, והרבה אומץ, כי הרבה אנשים גם נבחרו להשאיר את זה בארון, ולחיות חיים שהם לא מחוברים אליהם, כן. והם נבחרו לחיות ככה. יש הרבה אנשים שבוחרים לחיות ככה, זה חיים קשים מאוד, וכואבים מאוד, וכפולים, והחבר'ה פה שאנחנו ככה עובדים איתם, זה חבר'ה מאוד אמיצים, כי הם אמרו, אני אשלם מחירים מאוד גבוהים, אבל אני הולך להיות כנה עם עצמי ועם העולם, על מי אני ומה אני, וגם כמו שאני אצליח, כאילו. כן, דינה, את גם רואה כמנכ"לית עמותת לדעת לבחור נכון את אותן צעירות ואותם צעירים כאמיצות ואמיצים? חד משמעית. אני חושבת ששוב, בדומה אני חושבת שיש משהו בהתגמרות הזאת שמייצר הרבה חוסן, ואני אגיד גם כשזה לא בהכרח קשה. אנחנו עדיין חיות במציאות שבה יש את הנורמה, מישהי מזדהים, יש להם, הנטייה המינית שלהם היא לא הטרוסקסואלית, ושהם לא חלק נקרא לזה במרכאות, הנורמה, כי זאת עדיין איך שמסתכלים, עצם זה הוא מצריך כוחות, כאילו, יש פה איזושהי הליכה נגד הזרם, יש כאן איזושהי התקיימות באחרות, אני חושבת שיש הרבה, כל מיני דיבורים על זה שנורא קל היום, כולם רוצים להיות, כולם גייז, כולם זה מגניב, זה עדיין לא מגניב, זה עדיין יותר קשה, עדיין יותר קל להיות בזוגיות הטרו-נורמטיבית, ועם מגדר שתואם את המין. זאת אומרת, אני חושבת שזה עצם העובדה, עצם הבחירה, להנכיח את זה, ללכת עם הנטייה וללכת עם עצמי, זה מצריכה אומץ, זה כוח, ואני חושבת ואני אגיד, אנחנו גם כמעסיקים פוטנציאליים, משאב בעיניי, היכולת הזאת. אני חושבת, וזה מצחיק, תוך כדי ששירן דיברה, אני נזכרת, גם, אתה יודע, אנחנו פוגשות אותם ביום יום, זאת אומרת, זה לא רק התלמידים, זה גם עובדים שלי, עובדות שלי,
אני מניחה שבגלל שאנחנו ארגון שעוסק במיניות, אז מן הסתם יותר מגיעים לעבוד אצלנו, אבל אני אגיד שרוב הסדנאות שלנו הם מאוד כזה שיח הטרונורמטיבי של אמצעי מניעה ושל זוגיות, ועל אף שאנחנו מאוד מאוד מנכיחות את הסיפור הלהט"בי בשיח שלנו ובשיח לדבר על פרטנר ופרטנרית וכאלה, בסוף יש פה, כשמדברים על אנטומיה ופיזיולוגיה של מערכת הרבייה ושמדברים על אמצעי מניעה, יש פה שיח שהוא מאוד זכר, נקבה, כאילו, ועדיין הרבה מהם יבואו להיות מנחים ומנחות אצלנו, או יבואו להתנדב אצלנו בקווי הייעוץ, ואני ממש זוכרת את המנחה שהיה לי לפני כמה שנים, שהוא במקרה גם הומו, ואני זוכרת שכאילו קיבלנו אותו לעבודה ורעיון בעניינים, והוא עצר שנייה להגיד לנו באיזושהי שיחה בשבוע, תקשיבו, אני צריך שנייה, אולי זה לא ברור לכם, אבל אני כל כך שמח לעבוד בארגון רגיל, כי כל חיי נטיתי להיות מדריך בבית חם לנוער להט"בי, באיגי, בזה, כי זה שאני הומו אומר שאני עובד בארגונים של הומואים. ואני חושבת שזה נורא נורא חשוב, גם המקום הזה שהוא בא ואומר, אני רציתי לעבוד פשוט בארגון, להיות מדריך. ופעם ראשונה שאני לא מרגיש שזה חלק מהעניין, שזה משהו שבוחנים אצלי, שזה משהו שמסתכלים עליו. ואת זה אני אומרת שזה משהו שחשוב להגיד לכל, אנחנו מדברות פה לארגונים שמתעסקים עם נוער וצעירים. אני חושבת שהמקום הזה של לבוא, וזה חשוב, ואנחנו שנייה עם מבט העתיד, כל כך חשוב הגופים והארגונים שעוזרים לנוער להט"ב. באמת, כי אנחנו עדיין חיות במציאות שצריך פה את הדגש המיוחד, וצריך פה את הסביבה, ושירן דיברה על המרחב המוגן, אבל אם אנחנו גם כארגונים שפוגשים את הצעירים והצעירות, וגם הארגונים שאחר כך מעסיקים אותם, לא נראה בהם, ולא יהיה המרכיב המרכזי של הזהות בהכרח, שאנחנו נבחר להסתכל עליו, זה לא צריך לצבוע את כל החוויה, ואת כל החוויה שלהם, ואת כל העבודה שלנו מולם, וזה בעיניי בסוף רובם, תשאלו אותם מה השאיפות שלהם, להתנהל בעולם, לחיות, להיות כל מה שהם רצו להיות, ולא בהכרח חלקם כן, אני גם לא לוקחת ממי שזה חלק משמעותי ומשהו שנורא זה, אבל הם רוצים להיות הייטקיסט. זה לא הייטקיסט הומו, פשוט הייטקיסט. גם מנהל זוגיות מסוימת, הכל בסדר. אני לא כל מקום מרחב שאני מגיעה אליו, מישהו מתעניין באם אני בזוגיות הטרוסקסואלית, זאת אומרת, זה לא משהו שאני צריכה להצהיר אותו. כי חלק מהשלום, קוראים דינה, אני סיסג'נדרית סטרייטית. לא, כאילו, ואז אני אומרת, זה גם משהו שאנחנו צריכים לראות לנגד עינינו, עם זה שאנחנו מחזיקים את המורכבות, ואת את האתגרים הייחודיים שיש להם, לראות איך אנחנו מתאימים את המרחב ככה, שהם לא צריכים להרגיש חריגים, כי הם לא חריגים. לגמרי. אז לסיום, ברשותכן, אני רוצה לשלב שתי שאלות בשאלה האחרונה, ואני אבקש 2 משפטים מכל אחת כתשובה. אחת, זה מה התקוות שלכן כנשות מקצוע לגבי העתיד של אותן צעירות וצעירים, ומה הייתן רוצות שידעו על אותן צעירות וצעירים מקהילת הלהט"ב, שהקהילה, שהמדינה, שהסביבה, שהמשפחות, שהאנשים שידעו, מה חשוב לכם שידעו עליהם, אנשי המקצוע, מה חשוב לכם שידעו עליהם? 2 משפטים, דינה, נתחיל איתך. אז נגיד בתקוות, אני חושבת שנוכל להיות במצב כחברה, הזהות שלהם, שאפשר לחגוג אותה, שאפשר לכבד אותה, לאהוב אותה, זאת אומרת שזה לא יהווה חסם, שנטייה מינית או זהות מגדרית לא תהיה חסם או משהו חריג, היא פשוט תהיה חלק מההתמודדות כמו מרכיבים שונים שיש בזהות שלנו, ופשוט החברה תקבל את זה. וזה עבודה עלינו, לא עליהם. ואני חושבת שלארגונים, מה שחשוב לי להגיד, זה אני שנייה אומר, דווקא אני מאוד חשוב לי הכובע של הארגונים ואיך הארגון מתנהל. ואני חושבת שהארגונים צריכים לסגל מנגנונים שמשדרים בצורה ברורה, אחד, כשיש פה קבלה, שיש פה מקום, דברים קטנים, זה לשים דגל גאווה על השולחן, זה לעשות ולאותת, זה לשים דברים ובאיזה שפה משתמשים בארגון, אז גם להראות שהארגון מקבל, ושיש מקום פה לכולם, אז זה גם באיך אנחנו מתנהלים, ומה אנחנו משדרים חוצה, אבל גם ממש מנגנונים פנימיים של עבודה, של קבלה של אנשים, ושל לשים את המשקפיים האלה, ולראות את הצרכים הייחודיים שיש להם, ולהתאים את עצמנו גם לזה. שירן? קודם כל, אני ממש מסכימה עם מה שדינה אמרה, זה היה מהבטן הדברים הראשונים. אני כן אדגיש רגע קצת על ממש במשפט לאנשי מקצוע ולארגונים, שגם נראות של גיי פרנדלי מאוד חשובה, כלומר, אפרופו הדגל הקטן הזה, הסטיקר, איזשהו סממן בתוך חדר טיפול, בתוך חדר המנהל, הרכז,
לקחת בחשבון כל הזמן שאתם עובדים גם עם אנשים להט"בים, בין אם אתם מודעים לזה, לא מודעים לזה, בין אם זה בתוך הארון, בחוץ לארון, אתם כל הזמן עובדים עם קהילת הלהט"ב, ולקחת את זה ככה כל הזמן בתוך הראש, תוך כדי שבתוך הארגונים, ובטח אנשי טיפול ומקצוע בתוך הארגונים, צריכים לבחון היטב בעיניי באיזו בחינה כנה את העמדות הפנימיות שלהם אל מול הקהילה. זה משהו שחשוב לעשות אותו, גם מנהלים באופן יזום לייצר את השיח הזה, וגם האנשים של הארגונים בתוך עצמם. והשיח הפנימי חייב להיות כנה מאוד. כלומר, מה העמדה שלי אל מול הקהילה באופן מאוד כנה, ולעבור שם גם דרך דברים שלא קל לי להגיד או לא קל לי לחשוב, אבל אני כן חושב אותם על הקהילה, ולהסכים להגיד אותם לעצמי, להגיד אותם באיזשהו מרחב פתוח, ולעשות איתם איזושהי עבודה. לא עושים את זה, מגיעים עם העמדות האלו מודחקות, הן יוצאות בתוך השיח, ואז פוגעות מאוד במקבלי השירות או במטופלים. לצעירים ולצעירות מהקהילה, אני חותמת על מה שדינה אמרה אחד לאחד, ואני מוסיפה משהו שהוא פחות אוטופי, והוא מבחינתי יותר המציאות היומיומית, אני מאחלת להם כמה שיותר ביחד וכמה שפחות בדידות. אמן. זה בעיקר. זה חשוב מאוד במציאות של היום. שירן בכלר לוי, מנהלת דירות מעבר לצעירות וצעירים מקהילת הלהט"ב בעמותת אותות. ודינה שלו, מנכ"לית עמותת לדעת לבחור נכון. אני רוצה מאוד להודות לכן על השיחה הזו. תודה רבה לשתיכן. תודה לכם. תודה רבה לכן מאזינות ותודה רבה לכם מאזינים שהאזנתם לפרק נוסף של הפודקאסט נראות שקופה, שהיום נתן זרקור על צעירות וצעירים מקהילת הלהט"ב. לי קוראים יניב בנימיני ואנחנו נשתמע בפרק הבא. האזנתם לפודקאסט נראות שקופה, הפודקאסט המציג את עולמם של צעירות וצעירים במצבי סיכון בישראל.